מערכת בחירות שלישית בתוך פחות משנה, כל משפט וכל מהלך שננסה לשלוף ממוחנו הקודח, יצא נדוש, ממש כמו הקולות והתמונות בסצנה הפותחת. כותרת חוץ ראש העין, 9 בבוקר, גנץ מנופף לשלום, מצטלם. בני, איך התחושות? חבר'ה. תודה רבה. פעם שלישית נדה? אפילו הפזמון ברקע שחוק עדק. כפר סבא מכתירים את אשכנזי שר הביטחון הבא, אבל התקוות יחכו בצד. עכשיו התבקש להזדהות בשמו. טוב, אשכנזי גבריאל. לביים פוטו המוצלח עם רונית. שילם את הפתק ותמדיל ידי, רונית. חבר'ה, כחול לבן. ולשחרר הצהרה שתזכיר לנו שגם בפעם השלישית כותרת המערכה הקצנה. מי שרוצה שינוי, מי שרוצה אחדות, מי שרוצה הפסקה של השנאה וההסתה, שילך ויצביע. מי שלא מצביע, לא משפיע. תל אביב יאיר לפיד מנסה להדליק את השטח מחדש, בכל זאת תל אביב היא המעוז הגדול של כחול לבן. אבל בלי ללכת על הבנקרים בכיס, הסיכוי להביא הלילה ניצחון קטן. פעם קודמת בתל אביב 160 אלף איש לא יצאו מהבית להצביע. אם האנשים האלה יצאו להצביע, ניצחנו. אז זה רק שאלה של מי יקום ויהיה רני יותר. יאללה, כל המתנדבים המדהימים, בואו. ואם לא הולך בטוב, אז אשכנזי מוסיף מסר לתל אביבים בסגנון המאיים של המפקד מהטירונות. אני בא עכשיו להבימה ומתחיל להוציא אתכם אחד-אחד. צאו להצביע. אבל אם מנסים למצוא תמונות מקוריות ביום הזה, הם יתחברו אי שם בסחבקייה הישראלית שתספק הפוגה קומית לקרב המלוכלך והמיוזר. שלום עמליה. תגידי לו, למי את מצביעה? מי את מצביעה? לביבי. לא, לביבי. רק ביבי, רק ביבי. ואצל גנץ בפעם הקודמת הפתיעו אותו בסלפי שקרא להצביע לביבי. הפעם הוא לא נותן לזה לקרוא. מה אתה אומר עכשיו? מה אתה אומר עכשיו? והמערכה הקשוחה נודדת מהרחובות אל מרחבי הרשת. מישהו אמר פייק ניוז? אז ככה, גנץ מעלה סרטון בחשבון הטוויטר שלו. לא נשים כחול לבן בקלפיות, נגיע לבחירות רביעיות. בואו נגמור עם זה. בחשבון הטוויטר של נתניהו זה נערך כך. לא נשים כחול לבן בקלפיות. בלי סיום המשפט של גנץ, המשמעות כבר אחרת לגמרי. שלום, אני עכשיו הולך לאסוף את גלעד. אני לוקח אותו לחיפה, מוודא שהוא מצביע. באותו הרכב גנץ לא רק מסתפק במסרים בטוויטר. עושים חגורה. אני עושים, ברור. יוצאים לחיפה. הוא אוסף אישית מצביעים בסטייל ג'יימס קורדן, ובמקום כבישי לוס אנג'לס, הוא מסנן בנסיעה בחיפה לנהג את המשפט המיתולוגי מששת הימים. סע, בן צור, סע. אז מה אתה אומר יהיה בבחירות הפעם? אני מקווה שיהיה טוב. אתה יודע, זה משהו שחמוד עוד אנשים כמוך, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. בזמן שהמועמדים בכחול לבן מתחככים בישראליות שבין גדרה לחדרה, שם בערבה בשקט בשקט מגיע בוגי יעלון להצביע בקיבוץ גרופית. גם כמויות הפלאשים סביבו צנועות בהרבה. שנייה. חבר'ה, איפה כולם? יאללה, יאללה, להתעורר לצאת מהבית, לבוא לפה, להצביע, לשנות את מה שקורה כאן. מישהו כבר זרק את המשפט הגאוני בכניסה לקלפי, כמה שמים במעטפה בפעם השלישית. מה שלא מצחיק בסיפור הזה שבעצם כולנו משלמים את המחיר. נקווה רק שלא נצטרך להגיע למעטפה הרביעית. 3, 2, 1, שיהיה בהצלחה. תודה רבה.